בהתחלה היו ימים שלא נפל אצלנו אחד אחר כך התחיל אחד שניים אחר כך התגבר עכשיו כבר חמישה שבעה מתחיל להיות יותר ויותר לא בגלל קושי המלחמה לא בגלל שאומרים שחיילי צה"ל גיבורים וזה, וצה"ל, וטקטיקות, ומטוסים מתואמים עם זה, ועם זה, ועם זה, וזה, וזה. ואיפה הקדוש ברוך הוא בתוך העניין? איפה? מי מזכיר אותו בכלל שהוא עושה את זה? שהוא שומר? לא, אה, אתם חושבים זה אתם? כוחי ועוצם ידי. זה התוכניות, ישבו על התוכניות, הקבינט אישר. אה, זה הם, לא אני? צריך להיזהר מאוד מאוד, כל מה שאנחנו סובלים זה כוחי ועוצם ידי. זו הייתה קונספציה, הם מורתעים כי אנחנו המעצמה העולמית, הם לא יעיזו, הם לא יעיזו בפרט שעשינו שלוש גדרות ובטון ותצפיות. ורואה יורה, ומה לא עשו, מי יכול עלינו? בינה מלאכותית, ובלונים, ב-8200, בעמאן, בשבאק, בפאפה, טקה טקה טקה, ובסוף על טוסטוסים הם נכנסו, וברגל צולעים והכל באים. איפה, איפה צה"ל? אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. אתם תתרברבו, תמשיכו להתרברב. גם סנואר התרברב. והוא לא פחד, הוא עשה את כל האימונים מול הפרצוף של התצפיתניות. הוא עשה את הכל מול... ולאט לאט ככה הרדים את הצבא ואת כל זה, ונכנס והצליח. והצליח יותר ממה שהוא חלם, יותר ממה שהוא חלם, הוא תכנן יותר אבל הוא, הוא לא חלם שיהיה תוצאות כאלה, לכן המטומטמים האלה צילמו ותיעדו את הטבח, את כל מה שהם עשו. ומה הוא גרם? שעכשיו יביאו להשמדתו בהשמדת החמאס עד כמה שאפשר, עד כמה שהשם יאפשר